שלום תותי ופרוטי. שלום מראיינת. יש לי שאלה. מי זה תותי ומי זה פרוטי? אני פרוטי. אני פרוטי. אתם אחיות או משהו כזה? סיפור מסובך. נכון? כן. יש סיפור משהו. איך ההרגשה לזכות במיליון שקלים? אוקיי. הרגשה מדהימה. שלא חווית אותה בכל יום מחייך. באמת, זה כאילו הרגשה שאת... פשוט קסומה. מאוד. אוקיי, עכשיו יש לי שאלה. מה אלה מטבעות? אוקיי, אלה מטבעות שחשובים לחיי. הם ליוו אותי כל ימי חיי. כל הדברים שעברתי בחיים שלי. מאמירים, אמירים, זו תוכנית שהייתה קרובה לליבנו. סליחה לזה, הפרעה, אבל אני לא יודעת מה זה. הדור של היום. טוב, בוא נראה לכם.